אז ככה, איזה הבדל עשה בחיי העסק שלך תהליך האימון שעברת עם מירה? זה עשה שינוי מהרגע הראשון, ופחות או יותר מהרגע הראשון שפתחנו את העסק היינו עם מירה. רק בדיעבד הבנו שמירה נתנה לנו כלים להסתכל שנה ושלוש וחמש שנים קדימה. רק עכשיו אנחנו יודעים כמה לא ידענו בהתחלה וכמה ההכוונה הזאת הייתה חשובה. כי לא יודעים כלום כשפותחים את העסק, יודעים את הכותרת, יודעים מה למדנו באקדמיה, ולא יודעים איך נראה לנהל עסק ואיך נראה מבחינתנו עסק לאדריכלות נוף. מירה נתנה לנו את החזון הרחוק ופרטה אותו לחזון של השנה הקרובה והחודש הקרוב והפעולות היומיומיות. זה למעשה מירה בעצם הובילה אותנו קדימה כל השנים. האם ולמה הייתם ממליצים לאחרים לבוא לאימון אצל מירה? ברור, ברור. אני לא מבין איך אנחנו היינו נראים היום בלי הליווי שלה מההתחלה. כי עוד פעם, אתה לא יודע כלום, אין, בטח לא עסקית, שיווקית, ניהול עסק, ניהול עובדים בתחילת הדרך. אי אפשר לדעת, בלי ניסיון. ואצל מירה יש לה גם כנראה ניסיון שהיא למדה, אבל היא גם יש לה ניסיון בליווי של כל כך הרבה אנשים, ובעצם בסופו של דבר, בסופו של תהליך, אף אחד לא ממציא את הגלגל, כולם עוברים את אותם בעיות. והיא מאוד מדויקת, שזה מאוד נכון. ממש מאוד מדויקת.